בן דרור ימיני, פרשן ידיעות אחרונות, חוקר ומרצה גם בקמפוסים המשוסעים ביותר. שלום לך. שלום, שלום. אני רוצה לפתוח במשהו שנוגע לי אישית. הבת שלי סיימה כמה חודשי מילואים, משם ללימודים באחד הקמפוסים המדוברים, הסוערים. איפה אני צריכה יותר לדאוג? כולנו צריכים לדאוג, והסיפור האישי שלנו די דומה, כי הבת שלי מאוד רצתה, ניסה ללמוד ב-NYU. איכשהו ברגע האחרון היא השתכנעה שלא לנסוע לשם, התחילה ללמוד כאן משפטים, פסיכולוגיה. אנחנו בעיצומם של ימים שאנחנו, אני מקווה שבעוד כמה חודשים או בעוד כמה שנים נזכור אותם כימים כי היסטוריים, לא במובן החיובי. זה מאוד מעניין כי בשנת 1933, מועצת הסטודנטים של אוקספורד, בלי אלימות, בלי הרבה בלאגן, עשרה ימים לאחר. עלייתו של היטלר לשלטון, החליטה אה, שהם אף פעם לא יתמכו במלחמה נגד גרמניה. החלטה אה, מטומטמת, אווילית, אה, שדי מזכירה את הימים האלה, ואנחנו שואלים את עצמנו, האם ההיסטוריה חוזרת על עצמה. ווינסטון צ'רצ'יל, שלא היה עדיין ראש ממשלה, אה, שבועיים לאחר קבלת ההחלטה אמר, אידיוטים, אתם לא מבינים, אתם מקרבים את המלחמה. עכשיו, זה מדהים, עוד פעם, ההיסטוריה חוזרת על עצמה. אה... ומה שקורה בימים האלה בעצם, את מי זה מחזק? את החמאס, את איראן. הם אה, לא מקרבים שום מלחמה, כי אנחנו בעיצומה של מלחמה, אבל הם בוודאי מרחיקים את אה, הפסקת האש. סינוואר יושב לו שם בבונקר שלו, אה, חמנאי אה, אה, מביט בעניינים, ושניהם תומכים במפגינים האלה. זו הקואליציה שלכם, ריבונו של העולם. זו הקואליציה שלכם. אתם נמצאים בגוש אחד יחד עם סנוואר וחמינאי שמוציא להורג את האנשים שלו, שאיראנים עכשיו מפגינים בהרבה מאוד ערים במערב נגד הוצאתו אה, להורג של, של אה, איזשהו מוזיקאי, אה, די-ג'יי, שאמר איזה כמה מילים אה, נגד השלטון. אז אתה, כשאתה אה, סוער עכשיו, אתה מדבר בעצם על המפגינים. אבל בוא באמת, אתה בחודשים האחרונים סיירת גם במהלך המלחמה, גם בסיורי נכון. הרצאות, והשתתפת שם בפאנלים. תכניס אותנו למה שקורה בתוך אה, הקמפוסים לשכונות האוהלים, להשבתת הלימודים, לאי-ציות, לדדליין, לכניסה של כוחות או אי-כניסה של כוחות. ת, תכניס אותנו לשם. אה, הייתי בשני סיבובי הרצאות אה, בחודשים האחרונים. אה, הייתי גם בקולומביה. אני מודה שההפגנה נגדי הייתה קטנה, או אולי זה בגלל שאני לא מספיק חשוב עדיין, או בגלל שלא שמו לב, או בגלל שבעצם כל המודעות עברו רק באימיילים. ולקצת מאוד סטודנטים מהצד האנטי-ישראלי, הפרו-חמאסי, נודע על ההרצאה. הייתה שם הפגנה קטנה, אבל הייתה שמירה. ובכניסה לבית הספר למשפטים, ששם הוזמנתי לארצות, היו שומרים, והכניסה הייתה אך ורק למוזמנים. אז ככה שעברתי את החוויות האלה בשלום, אותו דבר גם ב-MIT. שם הייתי יחד עם לינור אברג'יל, שסיפרה כמובן על הצד שלה, של הטרדות מיניות, של מעשי האונס שכבר נחשפו. אז ככה שאני עברתי את החוויות הללו בשלום, אבל הלכתי להפגנות. הלכתי להפגנות הפרו-חמאסיות, uh, ושמעתי אותם צועקים את הצעקות הזוועתיות שלהם, את הצווחות מהסוג של ימן, ימן, מקאס פראוד, תן הנאזר שיפ עיראון. סליחה? זאת אומרת, כאילו, uh, uh, אין משהו יותר אנטי אמריקאי מהחוטים האלה, שכמובן הופכים ספינות וגורמים לזיהום הגדול ביותר, והרי אנחנו בתור סביבתיים אמורים לשמור גם על הסביבה, אז מה פתאום אנחנו uh, תומכים בהפיכת ספינה, דבר שמזהם, אגב, זה כבר קרה. אה, אין היגיון. אתה ניגיון. מחפש לוגיקה באידיאולוגיה הזאת. כן. זה דיוק העניין שאין היגיון. מה פתאום אתם תומכים בחמאס אה, וקוראים לעצמכם קוויר? אגב, אה, אני כמובן מדבר הרבה מאוד פעמים עם מפגינים. דיברתי עם מישהי שנשאה את השלט, אה, אה, Queens for פלסטיין שאלתי <laughs> אותה, טוב, אה, את יודעת, אבל כשאת מגיעה לפלסטיין אה, חותכים לך את הראש. אה, ואז היא אמרה לי, לא, מה פתאום לי הם לא יעשו את זה? למה הם לא יעשו לך את זה? כי אני שחורה. אז אמרתי לה, סליחה, עד כמה שידוע לי, בפלסטיין אין הנחות לשחורים, אם בכלל, אז זה הרבה יותר להפך. כי לא כל כך אוהבים שם שחורים. זה סיפור בפני עצמו שראוי להם. נכון. תכף נדבר גם על הפער הזה בין הסטודנטים שמגיעים לאוניברסיטאות היוקרתיות ביותר, שתנאי הקבלה שם גבוהים, לבין הבורות, כפי שאתה אומר שהם מפגינים, להט"בים, למען עזה, כשאתה לא יודע בכלל, הם לא יודעים מה המעמד שלהם שם, אבל בואו נלך באמת יותר למקרו. מה המשמעות של ישראל בקמפוסים האלה? מסוכן לישראלים, מסוכן ליהודים? חד משמעית כן. כולנו שומעים על הרבה מאוד יהודים שפשוט מסרבים ללכת לקמפוס. אלה הם כן, הם יהודים מומרים, תומכי חמאס. יש גם כאלה לצערנו הרב. יש גם כאלה. JVP. Jewish Voice for Peace, אני לא יודע כמה יהודים יש שם באמת, אבל יש להם שם של כביכול ארגון יהודי, אחד מעשרת הגופים האנטישמיים ביותר שפועלים היום בארצות הברית. אז כן, תמיד יש להם איזשהו עלה תאנה של מישהו שנחשב ליהודי, כמו נטורי קרתא או סאטמרים, שפגשתי בהפגנות בשבת, מפגינים יחד עם, ה... עם תומכי החמאס. עכשיו, זה, זה, אתה מסתכל על הדברים האלה, אתה אומר, לא יכול להיות. יכול להיות, יכול להיות. למה יכול להיות? ופה אנחנו בעצם מגיעים לעיקר. רצית את המקרו. זה דבר שמתבשל כבר הרבה מאוד שנים. הרבה מאוד שנים. את הספר שלי על תעשיית השקרים פרסמתי כבר בעברית לפני עשר שנים, אחר כך זה יצא גם באנגלית ובשפות נוספות. אבל ריבונו של עולם, שום דבר לא התחיל היום. התהליך הזה של שטיפת מוח לסטודנטים מתנהל כבר שני עשורים. שני עשורים של פרסומי שקרים, שקר אחרי שקר אחרי שקר אחרי שקר. אני לא מדבר על דעות, אני לא מדבר על אלה שבאים ואומרים, אנחנו רוצים פתרון א' או פתרון ב' לעניין הישראלי-פלסטיני. לא עליהם אני מדבר. אתה מדבר על הסתה שמושתתת על השקרים, שצומחת בקמפוס במיוחד, בגרס רוץ? חד משמעית. על שקרים, הספר מלא כמובן דוגמאות, אני לא אתן עכשיו הרצאה רק על השקרים. לא, אני ארצה דוגמה דווקא. סתם דוגמה, מיד אחרי ה-9-11, פיגועי התופת בארצות הברית, כותב פרופסור חואן קול, שהיה נשיא מסה, מידליסט אדיס אסושן, ארגון המרצים ללימודי המזרח התיכון. כותב שם שבעצם דוח הקונגרס שעסק בפיגועי התופת, קובע שהם העלו את זה על דעתם, אל-קאעידה, המבצעים, הטרוריסטים, בגלל מה שישראל עשתה בג'נין. הלכתי לדוח שהוא אונליין, חיפשתי את המילה אה, אה, ג'נין, שכביכול בגלל מה שקרה שם, לא מצאתי, אבל אי אפשר היה למצוא את זה, מהסיבה הפשוטה. שזה לא קרה. שזה אף פעם לא היה, זה אף פעם לא נכתב. ג'נין אגב, הקרב על ג'נין היה... ב-2002, פיגועי התופת היו ב-2001, שרק תביני את רמת השקרים, ועוד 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 ועוד. זאת אומרת, שנים שותלים ועובדים דווקא בקמפוסים, כי שם זה קרקע פורייה לצריכת ידע, שותלים מידע לא נכון, ואנחנו רואים את נקודת השבירה כעת, כשיש את המאבק הכל כך גדול. יותר מכך, רגע, לא, אני רוצה להמשיך רק באותה נקודה. מה שקרה למשל בקולומביה, ועדיין קורה ומתרחש כאשר אנחנו מדברים, כאשר זה קרה בשבת והיה אולטימטום של האוניברסיטה, מי שניצב, הגיע, התגייס, חזית שהגנה על הסטודנטים תומכי חמאס, לא פרו-פלסטינים, הרבה מאוד פעמים קוראים להם פרו-פלסטינים, לא פרו-פלסטינים, תומכי איראן והחמאס, תומכי ג'יהאד, מי שהתייצב זה שורה של מרצים. עשתה שרשרת אנושית של מרצים מקולומביה. למה? כי הם שורש הרע. הם אלה שמלמדים את הסטודנטים שלהם, שישראל היא המדינה הנאצית. הם הבעיה. מה זה, איזושהי התפתחות של השמאל הפרוגרסיבי? מאיפה הסטודנטים קיבלו את הרעיון הזה שהם צריכים להגן על חמאס, אם לא מהמרצים שלהם? אבל תסביר לי לוגית איך קורה שאדם שנמצא באקדמיה, נאור, ליברל, איך הוא מתגייס לטובת ארגונים ג'יהאדיסטים משיחיים? תהליך מאוד מעניין. תהליך מאוד מעניין שהתחיל עם... אותה ליברליות שנדמה לי שרבים מאיתנו בעדה. אנחנו בעד ערכים ליברליים, אנחנו בעד אה, שמירה על זכויות דווקא החלשים בחברה. אבל לאט לאט זה לח, אה, ליך והקצין. הליברלים אה, הפכו לפרוגרסיביים. הפרוגרסיביים הפכו אה, בחלק גדול מהמקרים לווקיסטים, מה שנקרא. אה, העניין של אה, אה, freedom of speech, חופש הביטוי, מה שמעניין בתהליך שנמשך כבר עשר שנים, הקאנצל קלצ'ר, קלצ ביטול תרבות, החליף את ה-freedom אה, of speech, אבל זה תהליך. כן, זה לא דבר שקרה ביום אחד. ב... תרבות אנחנו הביטול, אנחנו מחרימים בעצם. תרבות הביטול בעצם אומרת סתימת פיות לכל מי mm -hmm. שלא חושב כמונו. עכשיו, זה טוב, זה יפה אה, לדאוג לחלשים, אבל כל הרעיון הוא בעצם שחלש תמיד צודק, חזק תמיד טועה, מכיוון שישראל נתפסת כחזקה. ומבין כל המדינות שהם יכולים לעסוק בהן, בעצם ישראל היא היחידה שהיא בעלת ברית של ארה״ב, אז הרבה מאוד מתנגש אליה. כדאי לשים לב לעוד דבר. לא מדובר ב רק אנטי ישראליות ופרו-איראניות ופרו-חמאסיות, אלא בעיקר באנטי-אמריקניזם, אנטי-אמריקאיות. זה בעצם הסיפור הגדול שקורה שם. אם תהיה תפנית, לא שאלת אותי עדיין את השאלה הזאת, אבל רגע, אם תהיה תפנית? אם תהיה תפנית... היא תהיה פועל יוצא של אה, העובדה שההפגנות האלה הופכות ליותר ויותר אנטי-אמריקאיות, כולל אה, דסטו אמריקה, הם צורכים שם, הם צועקים שם, ושורפים את דגלי ארצות ארה״ב. זהו, עד כמה הציבור האמריקני מזדהה עם ההפגנות הללו, אנחנו, אני יודעת שיצא מחקר ממש ב, ביומיים האחרונים, שבעצם מראה שהציבור האמריקני לא לגמרי עם הקמפוסים. אה, הציבור האמריקני עדיין תומך. אה, בישראל, אגב, יותר מהממשל האמריקאי, כי ראינו ששם יש כל מיני לחצים אה, על רפיח, אה, כן להיכנס, לא להיכנס. אה, הציבור האמריקאי, למשל, ברוב די אה, ברור, תומך. אה, זה מסקר האחרון והכי מעודכן. המעודכן ביותר, כן, שיצא פחות או יותר אה, בין שבת אה, לראשון. אה, אני לא בטוח שאני תומך, זה סיפור אחר, אבל הציבור האמריקאי אה, בהחלט אה, תומך בכניסה לרפיח. אני, כאילו, הסיבות שלהם והסיבות שלי הן צונות אולי, אבל... אה, אה, אבל כן, עדיין יש תמיכה. הבעיה היא לא בציבור הרחב, כי הציבור הרחב לא קובע כלום. הבעיה, הבעיה היא בהשפעה של הקמפוסים על חברי הקונגרס, ושם זה קיים. ראינו לפני כמה שבועות 40 חברי קונגרס, כולל כאלה שנחשבים לידידי ישראל. איך הם בעצם חותמים על עצומה, מכתב לנשיא ביידן, עם בקשה לשקול מחדש את משלוחי הנשק לישראל. אם תהיה כניסה לרפיח, ה-40 עלולים להפוך ל-140. וזה מסוכן. דיברנו על הפער אצל המרצים בין התפיסה הליברלית לבין תמיכה בארגונים משיחיים, אבל אחת האנומליות הנוספות היא הפער בין הסטודנטים שמגיעים למוסדות יוקרה. ליגת הכיסוס, ה ivy League, תנאי הקבלה מאוד קשים, רבים מהם באמת סטודנטים מבריקים, לבין הבורות שאפילו אתה פוגש כשאתה משוחח איתם. איך אתה מסביר את הפער הזה? א', יש לי סימן השאלה לגבי אותם תנאי קבלה, מכיוון שיש היום הרבה מאוד, מה שנקרא, affirmative action וקבלה לפי צבע ולפי פה ולפי שם אז לא בטוח שהם כל כך כאלה חכמים ומוכשרים, כשאתה רואה שם המוני מהגרים שזה מקרוב באו, ולפני שהספיקו להגיע כבר הפכו לאנטי-אמריקאים, אז באמת יש ישימנו שאלה. עכשיו, הפער הזה, מה זאת אומרת? יש לי חדשות בשבילך. הם קולטים מצוין, הסטודנטים האלה, מה שאומרים להם. תלמידים טובים, כי יש להם מרצים איומים, רעים, נוראים, משחיתים, מסלפים, משקרים. אז uh, הטענה שלי היא לא לסטודנטים, עכשיו, אבל זאת לא סיבה אחת. להגיד לך שרק בגלל שהמרצים uh, שלהם הם אנטי-ישראלים, הם הופכים לכאלה, לא, יש כאלה שלומדים מתמטיקה, מה לכם ולהפגנות אנטי-ישראליות? אווירה. שטיפת מוח. אנחנו צעירים, פעם הזדהינו אה, עם צ'גווארה, אגב, שהיה גם כן אה, מס קילר רוצח המונים, היום אנחנו מזדהים. כלומר, זה הבון-טון עכשיו שסטודנט בדיוק, באוניברסיטה זה להזדהות עם חלאסה. ראינו פרסט. הרבה מאוד רעיונות, וגם אני שאלתי הרבה מאוד שאלות בהפגנות. אין להם מושג. אין להם. לחזור עוד פעם על הסיפור הזה שהם צועקים From the river to the sea, Palestine will be free, אין להם מושג לא על הריבר ולא על ה-se, אבל הם אה, תופעת העדר. עכשיו, זו ההזדהות שלהם כצעירים, כסטודנטים, כמרדנים. וואו, הנה, קורה פה משהו ואנחנו חלק ממנו. להם נדמה, כצעירים, שהם בצד הנכון של ההיסטוריה. צד הנכון של ההיסטוריה יחד עם סינוואר, חמאס, מדכאי נשים, רוצחי המונים. זה הצד שלהם, אבל הם לא יודעים את זה. אני יודע את זה, את יודעת את זה. בלי שום קשר, אגב, לשאלה אם אנחנו ימין או שמאל, צפון או דרום. אנחנו, בכל זאת, יש לנו איזשהו מכנה משותף. אנחנו רוצים חברה מתוקנת יותר, אנחנו רוצים חברה ליברלית, אנחנו רוצים זכויות אדם, אנחנו רוצים זכויות נשים. הם מזדהים עם כל מי שנגד כל הדברים האלה. זה יכול להיות שגם גורמים חיצוניים למעשה נכנסים לקמפוסים? לחלוטין, לחלוטין. מכון איסגאפ ולא רק מכון, מכון לחקר האנטישמיות ואחרים פרסמו אה, בחודשים האחרונים שורה של מחקרים, כי אי אפשר להסתפק באחד, על התמיכה של קטר באוניברסיטאות, בקמפוסים. עכשיו, קטר אה, עשתה איזשהו אה, תנועת איגוף. זה, זה מעניין, זה מרתק מה קורה. מצד אחד קטר אה, קנתה מועדוני ספורט. אה, פי -אס אג' פריז. מועדון שלהם. עכשיו, אה, קטר, אה, מועדון ספורט, מועדון ספורט, קטר, ועוד אה, מועדון ספורט, ועוד מועדון ספורט. לגיטימציה, יש פה לגיטימציה. מצד שני, אה, היא השקיעה טריליונים, לא, לא, לא מיליארדים, טריליונים, אה, אה, בהמון תחומים. מאות מיליונים הגיעו, לא מאות מיליונים, סליחה, מיליארדים הגיעו לאוניברסיטאות, לקמפוסים. סכומי עתק. עכשיו, אנחנו יודעים לצורך העניין על שישה מיליארד, אבל איפה העניין? זה הרבה יותר, כי חלק גדול מהסכומים האלה בכלל לא מדווחים. עכשיו נשים את הדברים על השולחן. אין מוסד אחד שקיבל אה, כספים מקטר, מוסד אחד, והם אה, תורמים הרבה מאוד למדעי הרוח והחברה ולמזרח תיכון, אין מוסד אחד שיכתוב ביקורת על קטר, שיש לה את אל-ג'זירה, שבעצם ביחד אה, אה, זרוע התעמולה של האחים המוסלמים אה, וזרוע התמיכה של הרבה מאוד גופי טרור, כולל החמאס. איפה המחקרים? הם לא קיימים. אבל אין-ספור מחקרים על הפשעים שישראל אה, מבצעת, לא מבצעת, אבל אצלם במניפולציה מדהימה, כמו כן שאומרים מבצע. אצל האמריקאים, follow the טרייל, אז... וחוץ מזה גם, uh, it's all about the economy, ש... נכון? Uh, בסוף הכסף בוודאי, קובע, כן. בוודאי, אבל הרבה מאוד פעמים אנחנו מדברים על איפא"ק, או הכוח היהודי. אין כוח יהודי בארצות הברית. זאת אגדה. אגדה זאת אומרת, אתה משווה uh, את איפא"ק uh, להשקעות העתק של קטאר, פית. יש קשר בין uh, הגורמים הסטודנטיאליים לבין ארגוני טרור, או שזה רק, uh, בוא נגיד, תודעתי? או שיש ממש קשר, כי היו כל מיני תיאוריות קונספירציה על כך שהם ידעו אפילו לפני על שבעה באוקטובר. אני אגיד לך, בתור כלל, כשאתה הולך לתיאוריות מהסוג הזה, ומתברר שהן לא נכונות, אתה מפסיד את כל המאבק. תראה, אתה מדבר שטויות, יש פה סטודנטים כביכול רציניים, שיש להם מחאה אמיתית ורצינית. לא, זה לא המצב. זה לא המצב מצד אחד. כן, יש גופים שעומדים מאחוריהם, אבל לא צריך ללכת רחוק ולקשר אותם באופן ישיר. לטרור, לארגוני טרור. זה מספיק שקטר מממנת, הרי קטר, יש לה את הזרוע הכפולה. מצד אחד היא מממנת את הדברים הלגיטימיים, כמו קמפוסים, וכמו מועדוני ספורט, וכמו אה, אה, ענייני תרבות. ומצד שני היא מממנת את החמאס. זאת אומרת, הקשר לא אני יצרתי אותו, קטר יוצרת אותו. עכשיו כן, הייתה גם טעות ישראלית שאי את המימון הזה, אבל זה הסיפור בפני עצמו. בואו נדבר על הכלים שיש לאוניברסיטאות. למה היסטורית אנחנו רואים אותם מתמודדים עם כפפות של משי עם האירוע הזה? למרות שכשהייתה התבצרות באולם המילטון, ממש ביממה האחרונה, אז אנחנו רואים כן מפעילים כוח. תכניס אותנו למערכת השיקולים. מערכת השיקולים העיקרית היא בעצם, שכבר הרבה מאוד שנים... לא נכנס כוח משטרתי לקמפוסים, מה שקרה בקולומביה ובעצם פתח את הפתח לעוד מקומות, אוניברסיטת טקסס, מקומות אחרים, מה שפתח את הפתח זה בעצם, הם פשוט הגזימו, הם פשוט הגזימו, אבל הרבה מאוד שנים... המנטליות הייתה, אנחנו לא מכניסים משטרה לקמפוסים, חופש הביטוי גובר על הרבה מאוד דברים, גם אם פה ושם זה חורה, גם אם פה ושם זה לא נעים. אבל כשזה הלך והחריף, וזה מהר מאוד הידרדר, הסיפור הזה, גם לנסיעה לא הכי פרו-ישראלית, כמו מנוש שפיק, נסיעת אוניברסיטת קולומביה, גם לה בעצם לא הייתה ברירה, אלא להכניס משטרה לקמפוס, זה לא עזר. כמו שאמרנו, אלה מרצים שבאו להגן על הסטודנטים, ועכשיו, אחרי שהם קיבלו את האולטימטום, אחרי שהם הפרו את האולטימטום, והם משתלטים גם על בניין בתוך האוניברסיטה, ואנחנו לא יודעים איך הדבר הזה יסתיים, הוא עלול גם להסתיים בדם, כי הרבה יותר קשה לפנות מתוך בניין בקמפוס מאשר מהדשא בחוץ, אז אנחנו, יכול להיות שאנחנו רק בתחילתו של אירוע שהיה הרבה יותר חמור. כדאי לשים לב, מה שקרה בקולומביה התפשט מאוד להרבה מאוד אוניברסיטאות. אגב, לא רק בארצות הברית. למשל, זה קרה בצרפת, אלא ששם המשטרה הרבה יותר חזקה, הרבה יותר ברוטלית, לקח לה בדיוק כעשר דקות לפנות את הסטודנטים שהקימו מאהל אה, קטן, מאהלון אה, בסורבון, גם על הדשא אה, אופנה. עכשיו, זה קיים כמעט בכל אוניברסיטה בארצות הברית, אה, ז, ז, וזה קשה. וזה קשה, כי זה מחמיר, זה מידרדר. אנחנו חוזרים לימים בעצם של צ'ה גווארה או של המחאה נגד מלחמת וייטנאם. זהו, השאלה אם אתה באמת רואה את זה בסדר גודל הזה, כלומר, אנחנו מדברים על נקודת מפנה, או שאנחנו מדברים על הפגנות מהסוג שראינו גם באינתיפאדה השנייה ואחר כך נרגעו. לא, לא, אנחנו כבר בעצם, כאילו, לא צריך להמתין, אנחנו כבר נמצאים אה, במצב של אה, שנות ה-60 ומלחמת אה, וייטנאם ומרד הצעירים. אה, אה, רק אז הם היו בעד ערכים אה, של אה, חופש, אה, אהבה חופשית אה, וכל מיני דברים כאלה, אה, היום הם בעד איראן והחמאס. זה ההבדל הגדול, והיום סימן ההיכר שלהם זה הכיפייה אה, שבעצם מסמלת דיכוי. דיכוי שכל ערך הומני וליברלי, שם הם נמצאים. היפוך גמור, זאת אומרת, כאילו לא אנחנו עושים השוואה לווייטנאם, שם הם היו נגד מלחמה, פה הם בעד החמאס, הם לא נגד, הם לא נגד מלחמה, הם בעד החמאס, הם בעד איראן, הם בעד החות'ים, הם בעד החיזבאללה, אלה הדגלים שמניפים שם. את דגלי אה, חיזבאללה ואת דגלי אה, אה, החמאס. אז את הדברים, הדברים שאתה אומר, אנחנו שומעים כאן, אבל יש מי שאומר, אולי מציירים את זה כתומכי דיקטטורים ומשטרים חשוכים, ובעצם הם רוצים שלום, הם רוצים הפסקת אש, הם רוצים שלום. יש כאלה שאפילו אומרים, התקשורת בעצם מתגייסת לטובת היהודים אה, כדי לייצר איזה מצג של אנטישמיות, ובעצם הם מבקשים הפסקת אש שלום. מה אתה עונה להם? לא, הם לא מבקשים הפסקת אש. הם לא מבקשים, היה שלב מסוים אגב לפני כמה שבועות שהם דיברו על הפסקת אש, עכשיו בעצם הסיסמה המובילה היא לא סיספר, היא הייתה אגב, היא הייתה לפני אה, אה, חודש וחצי, חודשיים, הסיסמה המובילה הייתה הפסקת אש. לא, לא, זה לא הסיפור, כרגע זה אנטי אמריקאיות, אנטי אה, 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 אימפריאליזם, כשאני דיברתי שם עם אנשים, למה, מה פתאום אתם תומכים בתימן? אז אחת התשובות הייתה, אה, מה זאת אומרת החוטים הם אנטי אימפריאליסטים? אנטי-אימפריאליסטים, בגלל המרד שלהם בשלטון, נהרגו, נרצחו, למעלה מ-400 אלף בני אדם, מיליונים שם רעבים, זה מה שאתם תומכים? אין להם מושג, הם פשוט לא יודעים. אתה שואל אותם את השאלות האלה? הם לא יודעים שום דבר. הם לא בעד הפסקת אש, הם בעד הרבה אש. שתופנה כמובן נגד ישראל. לבסוף, אם אתה צריך ככה להדגיש מי בעצם הפקיר את הזירה הזו, האם זה האמריקאים שנתנו לה free speech ולכל הארגוני שמאל לשגשג ולהפוך להיות קיצוניים, או שאולי אפילו גם אנחנו, מדינת ישראל והיהודים, שהיו צריכים להבין את התהליכים שמתרחשים שם, בשורשים, בקמפוסים, ובעצם לא הבינו מה גדל שם. אה, גם וגם, זה לא או-או. אני חושב שגם אנחנו באיזשהו מקום הפקרנו קצת את הקמפוסים. אנחנו לא הבנו אה, מה שהיינו אמורים להביא מזמן אגב. אה, ואלה דברים שכתבתי כבר אה, אה, פחות או יותר. גם אני כותב אותם? אני כותב אותם. המאמר הראשון שלי נגד התופעות האלה, אם אני לא טועה, הוא היה כבר ב-2002. 2002, אנחנו כבר 22 שנה שאני מאלה שזועקים, אני לא לבד, אני לא היחידי, אבל מאלה שזועקים על ההתפתחות שם. אה, כן, הפקרנו את הזירה הזאת שהיא מאוד חשובה. למה היא כל כך חשובה? וזה הסיפור. כי פעם אחרי פעם בעצם זו הייתה קהילה בינלאומית. דעת הקהל הבינלאומית שעצרה את ישראל. זה קרה במלחמת לבנון השנייה. זה קרה בעופרת יצוקה. זה קרה בצוק איתן. זה קורה שוב ושוב ושוב. מחאה נגד ישראל גם בקונגרס הייתה גם ב-2001. בשומר החומות. אז כדאי לדעת. הדברים האלה משפיעים. אי אפשר, אבל פשוט אי אפשר לחשוב שאנחנו בקרב אחד בלבד, שהוא הקרב בשטח. יש עוד קרב, שהוא לא פחות חשוב, שהוא לא פחות משפיע, וזה הקרב על דעת הקהל בעולם. אז יכול להיות שיש פה סקר, ש, סקרים ושם סקרים שהרוב עדיין בעדנו, כי הרוב מאוד לא אוהב את האסלאמיזציה שעוברת על חלק גדול מעולם החופשי, אבל מה שחשוב זה הפוליטיקאים והמדיה. ושם, ושם אנחנו בבעיה, ומקבלי ההחלטות מושפעים מהמדיה ומההפגנות, ושם, שוב, אנחנו בבעיה קשה. אז כדאי שנשים לב לדבר הזה. לא מאוחר עדיין, לא מאוחר. אגב, למה, מהשבוע הראשון, לאחר השבעה באוקטובר, מהשמיני באוקטובר, כתבתי, סליחה שאני אומר את זה, אבל כתבתי עוד ועוד מאמרים. שימו לב למה שקורה שם, כי אנחנו ננצח בקרב, נפסיד במערכה. לצערי הרב, אנחנו... בתרחיש הזה. בן דרור ימיני, תודה רבה על השיחה. תודה רבה לך. שקטים. נקווה.